איפה אפשר לפגוש את... וואי, היה לי בדיחה איומה להגיד ואני פשוט לא אגיד אותה. לא צריך. איפה היום? איפה הם היום שפקוונסה שמגיע אלינו משפקו? שתי דקות להפסקה. אוי. שפקווס ניצלה בעונה החולפת מירידה. מאיפה? אגב, בקטע מאוד משונה, איזה שנתיים אחרי איזה יופי. הם אוהבים ככה להראות את הספסל, זה יפה מאוד. אבל זה נפלא. אתה אשכרה רואה את כל השמות. כל השמות וכל האנשים גם שיושבים, בדרך כלל גם מראים אותם מתחממים. יפה מאוד, אני מאוד מרוצה מהפאוליסטה. גבריאל ורון הצטרף לסנטוס ולא התקנו אותנו? הוא חוזר אלינו בגיל 85. מדהים. יפה מאוד. זה נראה לי צירוף... אתה יודע מה, זה בטוח. האבא היה בטח מעריץ של ורון וקרא לבן שלו ככה. הנה, הופה. בוא נזר, המהלך נאמר יפה. כן, הנה חילוץ כדור טוב. סוטלדו למרכז, ואף אחד לא מתחבר לכדור הזה. וזה הצד השני. אלה הם האנשים על הספסל של נורו אסטה. כן, שיכול להיות שאפילו ההורים שלהם לא יודעים שהם נמצאים במשחק עכשיו. אבל לא, יש פה דווקא שמות... מה זה נורו אסטה? זה שחור מזרח? נורו אסטה. אסטה זה מזרח. כן. הנה. וואו, סוטלדו. הכינוי של הקבוצה זה נורוסקה או מקיניניה ורמליה. מכונה קטנה ואדומה. נכון. הנה, באמת אדומה. 3 דקות של תוספת זמן. צר לי לאכזב אותך, דור עבדי אומר שהתשובה זה לא יובנוביץ'. הוא אומר, הוא אכן כבש בהופעת הבכורה שלו, אבל זה היה דקה 70. איי. איזה ביטחון באתי לזה. ז'יל עם הכדור. זה לא יובנוביץ'. 88 והלאה. 3 מחזורים ברצף. יאו, זה כדור מצוין לסוטלדו, וסוטלדו מעלה את זה, חזק מדי. בצד השני ממתין אסקובר, נאמר, מקבל את הכדור. ראית? שותות להם, שחקו על הדשא. יופי. שחקו שטוח. עוד קרן אחת, אבל סנטוס שוכבת עליהם, הלאה. אני חושב שהיא לא יודעת את המילים, אתה יודע? זה כאילו. אני לא שמה בשביל המילים. בשביל המנגינה. בשביל נאמר. אולי כן יודעת את המילים. לא, אבל נראה, או שהיא מתביישת. גם אתה, כשאתה אוהד, אתה תמיד שר בכל שיר? לא. כן, שיר לא. רגע, אז הוא... טוב, הוא עשה לי עבדי. איך אני אעלה על זה עכשיו? שתול, תעזור לי. אני? כן. אתה רואה שהוא גם שואל אותך, הוא יודע שאני לא יודע את הדברים האלה. 88. FM. מה זה, ויקטור פאצ'ה? עכשיו הוא יגיד לי. יכול להיות ויקטור פאצ'ה? עד לשם? לקחת אותנו? באדי יש לו 90s בארסנל. הוא יכול לראות עליי פתאום איזה 90s. לא? כן. ויקטור פאצ'ה, הקנדידט אחד, הבאדי. תכף אני מכין לך עוד אחד, תבחר, תגיד לי מה נכון. איזה כיף לראות שחקן כזה.
אולי לניב ברדה עשה את זה. אתה פשוט זוכר את הגול שלו ב3-2 על מכבי תל אביב. כן, אז אולי היה לו עוד שניים ככה רצוף. לא. אם זה היה ברדה היינו זוכרים את זה. זה היה חלק מההריטג' שלו, הבן אדם... יש לו פסל כמו של אלרי אמור להיות לו מחוץ לטרנר. הופה. הנה, זה בא. הנה. נו! כן! בוודאי שכן. וזה האיש של סנטוס, גיליארמה. 10 שערים. חמסה. סנטוס. מגיע לה, היא עולה ל-1-0. מגיע לה. ובינינו, פערי האיכות הודגשו פה לאורך כל המחצית. ועכשיו לדעתי זה יהיה עוד יותר. אני מקווה שאנחנו נראה את זה עכשיו, את הסכר נפתח, ומגיע לגיליארמה. למרות שרמזתי לכך שלפעמים חסר לו איכות בסיומת. יש דברים שפשוט בטורניר הזה הוא עושה מצוין, שזה המיקום, וגם היכולת הזאת להדביק את הכדור לרשת הגבוהה. זה 3 פעמים ראינו את הגול הזה שלו בפאוליסטה הזאת. אבל תראה כמה הוא פנוי וכמה זמן יש לו להתארגן על הכדור. אני לא יודע אם יהיה לו זמן ככה בברזילרה או לחכות. תסתכל, תראה, קבל את הכדור, תראה, לבד, 1, 2, 3, יש לו זמן. יש לו זמן. אנחנו לא ניתן לו ככה מרחב נשימה בברזילרה. טוב, כנראה שנורוסטי ממש רוצה לחזור.